עלייה מפרכת. בחיר בטל בורק. אני אסביר קודם כל מה אנחנו... את הרקע של החורבה, כמו שאני עושה בכל מקום, ואז אנחנו נרד לרזולוציות יותר קטנות, נרד לגעת שפה ולמשמעות. בחיר בטל בורק. קודם כל נתחיל מהשם אל בורק. לקחתי את כל האתרים פה באזור, התקשרתי לאיזה ערבי, אמרתי לו, תסביר לי מה זה אומר. אז הוא אומר לי, אל בורק זה החמור, הסוס של מוחמד, שקשרו אותו בהר הבית, ומשם הוא ריחף ועלה השמיים. אז זה אל בורק, הסוס של מוחמד, אבל כנראה שלא על שמו באמת נקראת החורבה. יכול להיות שאם תשאלו פה ערבים, אז הם יגידו לכם על שם אל בורק, כי הם ימצאו איזו אגדה אורבנית שזה על שם אל בורק. מה אני רוצה לזהות כאל בורק, את זה אני אגיד בסוף. הכי נכון, כאל בורק הוא רואה את השם כל הבריכות שאנחנו רואים פה, ויש עוד הרבה, אנחנו נראה אותם מאושר. יש פה המון בריכות חצובות, שיכולו להכיל המון המון מים, נראה אותם תוך כדי שנעשה את הסיבוב לכיוון של מים, נדוד, כל פה בחוץ, נוכל לשחות פה גם, הבריכות מלאות בחורף. סוף החורף, הבריכות מלאות, אפשר להיכנס, לשחות. שם יש עדיין מים. איך? שם יש עדיין מים. שם יכול להיות שיש עדיין מים, אנחנו נגיע לשם. בהמשך, כמובן, שאם זה היה מטויח, מקורה וכן הלאה, זה היה נשמע הרבה. אז זה מקור השם אל בורק. היישוב ברקן שנמצא לידינו, בהתחלה קראו לו בית אבא, על שם אבא אחימאיר, זה התנועה הפמיניסטית שהקימו את היישוב הזה. אנחנו נמצאים בלב ליבו של אזור התעשייה, הקדום של אזור התעשייה השני בגדלו במדינת ישראל. יש פה אזור תעשייה אדיר, אדיר, אדיר. ולפני 2000 שנה, שבמקרה לחלוטין, נמצא בתוך אזור התעשייה השני בגדלו במדינת ישראל, אזור תעשייה מוקד, ומחבר לו אזור תעשייה אדיר. כנסייה ביזנטית, הוא מזהה בתוכה חלק מפסיפס, אני ניסיתי לחפש, כרגע לא השתמר משם שום דבר, חלק מפסיפס שבו יש בעלי חיים וכל מיני איתורים מעולם החי, ויש שם עוד כתובת, אלוקים רחם על עבדך מרקיאנוס, התפילה אל האיש הקדוש. זו הכתובת. מה שזה בא להגיד לנו, שככל הנראה החורבה בתקופה הביזנטית, אם יש לנו כנסייה, היא חייבת להיות מהתקופה הביזנטית. הביזנטים, ימי קונסטנטינוס, עשרה הרומאים, הפכו לביזנטים, ואז אנחנו רואים שכל האזור הרומאי היה ביזנטי הרומאים בעולם, ושמענו כל האזור הזה נהיה ביזנטי. מה שעוד אנחנו רואים,
ליד עוד ממצאים שיש ליד הכנסייה, מזהים חורבן ושריפה במבנים שנמצאים ליד הכנסייה. מה שזה בא להגיד, שלא רק שהיו פה ביזנטים, אלא היו פה עוד תושבים שהתנגדו לביזנטים, שהיו לפני הביזנטים, והם לא רצו שהביזנטים יהיו פה. בסוף הביזנטים ניצחו והשתלטו על אל בורג והקימו כנסייה וחזר עד את הלאה. מי היו אותם תושבים? אז החורבה התחילה להתקיים בתקופת הברזל. א', תקופת ההתנחלות, עד שווה התקופה הביזנטית, שבחורבה ככל הנראה אותם אנשים שמרדו היו שומרונים. איך אנחנו יודעים שהאנשים האלה הם שומרונים? היינו בקורקור שראיתי את המפה, ראיתי את קו הגבול, אני אראה את זה שוב. הסקר של שמעון דר אומרת דוסטיוס, זה מה שכתוב בכתובת. דוסטיוס זה שם שהוא ככל הנראה שומרוני, הוא יכול להיות גם יהודי, אבל ככל הנראה הוא שומרוני, זה מסתדר לנו עם האזור, ולכן אנחנו רוצים להגיד שהחורבה הזאת שומרונית. האם היא הייתה כל הזמן שומרונית? אנחנו לא יודעים. האפר והחורבן מסייעים לנו לדבר הזה. הזכרתי שליד הכנסייה מצאו אפר וחורבן, שריפות, חורבן וכן הלאה באותה תקופה. ואז אנחנו מגיעים לתקופה הביזנטית, ואנחנו שואלים את עצמנו מה קשור בין שומרונים, חורבן וביזנטים. ואנחנו מגלים שבתקופה הביזנטית היו סדרת מרידות, אחרי המרידות של היהודים, היו סדרת מרידות של השומרונים בביזנטים. הביזנטים רוצים לנצר את השומרונים, והשומרונים לא מוכנים. סדרת מרידות שבמהלכם בנו פה שרשרת מבצרים אדירה, מי שהיה בדיר קלה, זה חלק מאותה שרשרת מבצרים. איך אנחנו יודעים? כי בשנת 2004 חפרו שם ומצאו בכנסייה כתובת, אני לא זוכר בדיוק את הציטוט, משהו יוסטניאנוס האל ירחם. וימי יוסטניאנוס נבנה המבנה, משהו כזה. יוסטניאנוס הוא היה הקיסר לצורך העניין, שהחליט להכחית את השומרונים, החליט להילחם בהם, החליט לנצר אותם, והוא החליט לבצר פה את כל האזור הזה כנגד המרד הזה, והוא מקים פה כן מבצרים אדיר, דיר קהל, דיר סמן, דיר דיקלה, אל בורג, חיר בית חמד שנמצאת שם איפה שהאנטנה וכן הלאה. הוא מקים פה שרשרת מבצרים אדירה כנגד השומרונים, שבמהלך המרד הזה נהרגו כמיליון שומרונים. מיליון שומרונים, הרבים לא מכירים את זה, מיליון שומרונים, שואת השומרונים, ממרד בר כוכבא, שואת יהודי ארץ ישראל, לפי חלק מהדעות. אז השומרונים, זה שואת המרד השומרוני, שואת השומרונים נהרגו כמיליון שומרונים, עד היום שיש לנו כ-700 שומרונים, יש לנו השפעות עד היום, יש לנו 300 ילדים, ועוד 300-400 בחולות, מילה בחולות. השנים, הגת המרשימה ביותר שיש בשומרון. אני לא מכיר עוד הרבה גתות ברמה כזאת, יש בשתדן, יש בכל מיני גתות, אבל זאת הגת הגדולה ביותר והיפה ביותר שיש בשומרון. הגת הזאת יכלה להכיל 40,000 ליטר בשנה, בעצמה. 5,000 ליטר בזמנית, בפעם אחת.
היה אפשר להכניס פה שלושה מינים שונים, שלושה זנים שונים. החורים האלה לא נמצאים בכל גן. מה שהם עושים, הם מודדים משקל גדול שאנחנו רוצים להכניס לתוך הגן. ומה שאנחנו יכולים לראות פה זה שני בורות איסוף. שני בורות שיפור. להכניס שני זנים של ענבים בו זמנית, לעשות איזו הפרדה, אחד מגיע לפה ואחד מגיע לפה, אחד מאחור הזה ואחד מאחור הזה. בנוסף היה פה בור למכבש, אחרי שאנחנו מסיימים לדרוך על כל הענבים עם הרגליים, מכניסים לפה את כל הזגים, את כל מה שנשאר, ועם חתיכות עץ מרסקים עוד, וכל מה שיוצא נכנס לבור האיסוף. גת מאוד מאוד מרשימה, אין ספק, יש פה עוד גת אחת לא בקנה מידה כזה גדול, אבל הגת הזאת היא המרשימה ביותר. אם אנחנו שואלים את עצמנו, רגע, אנחנו איפה מגדלים דפנים היום? לחיש. איזה דפנים מגדלים? מאכל או יין? מאכל. איפה מגדלים דפנים ליין? בגוש עציון אנחנו מכירים, בהר ברכה אנחנו מכירים, בשילה אנחנו מכירים. מה הגובה פה? 300-400 מטר. לכאורה לא מתאים. איך? יש גם בלטרון היום, הטכנולוגיה קצת התפתחה, אבל בעיקר אנחנו יודעים שהגובה הוא מתאים לייצור ענבים ליין. אנחנו מחפשים את הקור, אנחנו מחפשים את הגובה. אנחנו שואלים את עצמנו, מה עושים פה הענבים? כאילו, מה קשור לכאן? דיברתי איתכם על בית רימה, אז רואים גם מפה את בית רימה, אתם לא צריכים לזכור. מעל המבנה עם הגג וכחול יש מסגד עם כפר, זה הכפר בית רימה. בית רימה מוזכרת לנו במשנה במנחות, ואני אצטט את המשנה, אני לא אקריא כי לא סחבתי. משנה מסכת מנחות פרק ח', משנה ו', סליחה, פרק ו', משנה ח' נראה לי. ומניין היו מביאים את היין לנסחים לבית המקדש? הכרותים והבתולים אלפא ליין, עוד רגע ניגע, שנית להם בית רימה ובית לבן בהר. איזה כפר מזכיר לכם? לבן ו? בית רימה. עוד פעם, איך? מזכיר ככה בקושי. מזכיר מאוד. בכוונה התחלתי מהסוף, אני אחזור להתחלה. מניין היו מביאים את היין לנסחים לבית המקדש? הכרותים והבתולים אלפא ליין. זה פחות, זה קצת יותר דחוק, אבל יש לנו שתי קראות. האחת קראות בני חסן שנמצאת שם מאחורי ברקן, עד קריאת התפים. השנייה קראות בני זד שנמצאת אחרי חיר בית אלמטאווי, ממש מאחורי הרכס שם, ונחל שילה, קראות בני זד. הכרותים והבתולים אלפא ליין, האזור שבין שתי הקראות זה האזור שהוא אלפא ליין. אנחנו נמצאים בדיוק באמצע בין קראות בני חסן לקראות בני זד. האזור הזה הוא אלפא ליין, מפה היו מביאים את היין למסכים לבית המקדש, האלפא, שאית להם אומרת המשנה, בית רימה ובית לבן בהר. בית רימה בצד שמאל, בית לבן, לא רואים את בית לבן, אבל מאחורי כפר עדית, נמצא הכפר לובן ערבי, על המדינה מלובן השרקים, ליד היישוב בית אריה. האזור שם הוא שנית לבית המקדש למסכים. אז אם כן, מכל האזור פה היו מביאים יין לבית המקדש. עוד עדויות לזה מעבר לגת המפוארת והמרשימה הזאת. בסקר של שמעון דר, הוא מציין שבאזור קראות בני חסן הוא מצא כ-170 מגדלי שדה שקשורים לתעשיית היין. מעין יקבים עם מבנים מאוד מאוד, עם אבנים מאוד מאוד גדולים, אפילו עד קומה שנייה. שם אחד שהשתמר בשם קצר מצורה עד קומה שנייה. מבנה בני 2000 שנה, שומרות, סמוני נותרה את הגפנים, שומרות ששמרו על הגפנים, מקום מאוד קריר ששם יכלו לשמור את הגפנים, ואין יקר. זה המגדלי שמירה. יש כ-1200 מגדלי שמירה כאלה שהתגלו בסקרים שונים, בין נחל שילה לנחל קנה, שזה האזור הזה. 1200. הייתה פה תעשייה משוגעת של יין, שהמרכז בשלב כלשהו זה אל בורק. יכול להיות שבתקופה מסוימת מפה, מהגת הזאת, הביאו יין לבית המקדש, כמובן, כאשר הם פה שומרונים. בהנחה שהיו פה יהודים בחורבה באל בורק עוד לפני שהגיעו לפה השומרונים, וזה ייתכן מאוד, כי האזור פה הוא בדיוק על התפר. וכשהיו פה יהודים, ככל הנראה מהגת הזאת הביאו יין לנסחים לבית המקדש, אין הסבר אחר לזה. למה דווקא מפה ולא מהגבעים?
בגלל שבעת העתיקה לא היה סוכרים, לא היה את הטכנולוגיה להוציא את המתיקות מהיין, והאזור הזה, בגלל שהוא בין ההר לבין השפלה, באזור הזה, עם המסלה הזה, הנביא מוציא אותה במקומות צפון עליו, משהו שמואל הנביא, נבי סלח, לא משנה, מנגב לכפר חריס במרחק הזה, והעיר בורקתה חריבה כעת, והערבים קוראים לה חורבת פרקית, מקומה מזרחית צפונית לכפר פרשים, מרחק 10.5 קילומטר. מה שאני בא להגיד מהציטוט הזה, זה לא הברקתה שהוא מזהה, הוא מזהה את פרחה ככפר פרשאי. אם פרחה כפר פרשאי, יש לנו ציטוט במסכת עבודה זרה, שוב, לא הבאתי את הגמרא, כתבתי את הציטוט, יש לנו ציטוט במסכת עבודה זרה, תנו רבנן, בראשונה היו אומרים, יין שלם כושי אסור מפני בית צרקיה, ושל ברקתה אסור מפני כפר פרשאי. חזרו לומר, חביות פתוחות אסורות, סדומות מותרות. מה הדיון פה בעבודה זרה? האם מותר לשתות ינות מאלבורק, אם ישבו פה שומרונים? יותר מזה אומרת הגמרא, האם מותר לי ביישוב מרקן שנמצא ליד אלבורק לשתות ינות, כי הוא יישוב סמוך ויכול להיות שיתערבבו החביות, בגלל שזה של גויים ושל, ואסור לנו לשתות יין של גויים. אז אומרת הגמרא, ושל ברקתה אסור מלבורק רשאים, זה לא בגלל הבריכות, אלא בגלל אותה ברקתה של השומרונית, שהייתה בתקופה ההיא, שבשלב מסוים הייתה יהודית, בשלב מסוים הייתה שומרונית. למה אני אומר את זה? כי מדברים על יין. אם מדברים על יין באזור הזה, ואנחנו מזהים שם את כפר פרשאי, אז אולי ייתכן שפה ברקתה. פעם אחת הדרכתי פה, ואיזה מישהו אמר לי, תפסיק בלבל את המוח, יש פה מלא בריכות, אין זה, ואני לוקח את מה שהוא אמר, יכול להיות שבלבלתי את המוח, אבל בכל זאת מעניין להכיר. פה אנחנו נצא, דיברתי על דוסטאוס, פה אנחנו נצא להמשך אזור התעשייה הקדום של אלבורק, לקרנות ולבריכות.